Alan. מה? מה אני צריך לעשות? ללחוץ על המשטח לחץ? ומה זה יעשה? יעשה זיקוקים? טוב. החיים ועל המוות. אני מתרגש, די. לא יכול, לא יכול. זה כמה, גרד לי הטוסיק. אוקיי, אני צריך לפנות את השטח. מה זה? אני אשים את זה גם ככה. סתם. ככה מה לעמת. די, די, אני לא יכולה, אני מתרגש מדי. מלא! מה יקרה? מלא! יו. חכה חכה. חכה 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 אתה תקבל. תמות, מה אכפת לי? ממתי? מי אמר?